אף אחד לא יודע מתי תבוא הגאולה. אף אחד לא יודע. אפילו יעקב אבינו רצה לגלות את הקץ ולא ידע. דניאל רצה לגלות את הקץ ולא הצליח. אף אחד לא יודע מתי תבוא הגאולה. פתאום יבוא האדון אליך לא. אבל מה? נתנו לנו סימנים לדעת שזה חבלי משיח. חבלי משיח זה אומר הרבה צרות ואיסורים יכולים לבוא על האדם בזמן המשיח. יהיה איסורים או לא איסורים? לא בטוח. האם קורונה זה סימן לכך? בוודאי שקורונה זה סימן לכך. קורונה באה להראות לנו מה אנחנו שווים. קורונה באה להחזיר אותנו בתשובה, לקרב אותנו לאבינו שבשמיים. והראיה, פרסמנו סרטון על השבת, לשמור שבת. 100,000 צופים נכנסו לראות את הסרטון, כמעט 100,000 צופים, לשמור שבת. אני מתאר לעצמי שמתוך ה-100,000 צופים האלה, הרבה מהם שמרו שבת. ותארו לכם, אני רק אחד, יש עוד המון רבנים, המון ארגונים ששמדו על השבת. הקורונה באה לקרב אותנו לאבינו שבשמיים. מי שלא רוצה להאמין בבורא עולם, מי שרוצה ללכת עיוור, יתנקם מעם ישראל, חס ושלום שבוא מלך המשיח. ועכשיו, הגאולה, עקבתא דמשיחא. עקבתא דמשיחא זה הזמן הזה. יבוא מלך המשיח, ואני שואל אתכם, אחים יקרים, אתם תהיו ראויים לקבל את פניו? כל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה הזאת. אתה תהיה ראוי לקבל את פניו של מלך המשיח? אני מקווה שהתשובה היא כן. ודאי, משיח מלשון נמשך, משכו אותו למלך. אליהו הנביא יבוא 3 ימים לפני, נמשך אותו למלך. הנה אנוכי שולח את אליה הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. ואומר אליהו הנביא, ישפוך שמן המשחה על מלך המשיח. משיח זה מלשון משוח מלחמה. משוח, נשכו אותו למלך. הוא מצאצאיו של דוד המלך, ימשוך אותו אליהו הנביא למלך, יכתיר אותו כמלך ישראל, יבוא וילחם מלחמות ישראל, ויביא את הגאולה השלמה בעזרת השם לבנה בית המקדש. מי שעבד את השם לפני כן, יזכה לראות את הגאולה השלמה.